נאמר בתורה ג' פעמים לא תבשל גדי בחלב אמו. בדרשו בגמרא שאחד בא לאיסור אכילה ואחד לאיסור בישול ואחד לאיסור הנאה. ולכן אף שלא מצינו בתורה איסור לבשל שאר איסורים, בשר בחלב האיסור הוא גם בבישול ואף אם אינו למטרת אכילה. איסור אכילה והנאה של בשר בחלב נאמרו בתורה בלשון בישול. ואמרו בגמרא שהוא כדי לומר לנו שאין איסור מן התורה אלא כשהוא מבשל בשר בחלב ביחד, אבל כשאינו בדרך בישול כגון שנתן בשר בתוך חלב ושהה שם מעת לעת, או שמלח בשר וגבינה יחד, אינו אסור באכילה אלא מדרבנן, ואסור לבשלו אפילו לבדו. ואם עבר בבישלו יש אוסרים אותו בהנאה ויש מתירים, ובמקום הפסד מרובה יש לסמוך על המתירים למוכרו לגוי. לא אסרו חכמים כבישה או מליחה בבשר בחלב אלא באכילה, אבל מותרים בהנאה. לפיכך בשר שנפל לתוך חלב בשעה שם 24 שעות, או שנתן בשר וגבינה בתוך מים צוננים ושארו שם 24 שעות, מותר למכור את התערובת לגוי או להשליר את התערובת לכלב. ואומנם בספק כבוש הבשר והחלב מותרים על ידי שטיפה בצונן, וכיוון שהוא מילתא דרבנן, אבל לספק דרבנן ולכולה. וחתיכת בשר קטנה שהשליך אותה ילד לתוך גדרה רותחת של חלב, והיה 60 בחלב נגד הבשר, ולא נודע הדבר לבני הבית, ואחר כך נצטננה גדרת החלב והבשר בתוכה, וכשהיא צוננת יראו מחצית החלב לגדרה אחרת, ונשארה חתיכת הבשר בגדרת החלב הראשונה יותר משיעור מעת לעת. וכעת אין 60 בחלב נגד חתיכת הבשר, יש לחוש לאיסור כבישה אחר שהייתה רותחת ונצטננה, ויש כבישה אחר בישול, והחלב נאסר מטעם כבוש. מכר הדין מותר לכבוש בשר וחלב יחדיו, או בשר בתוך חלב מעת לעת, על מנת להנות מהם, וכגון ניתנם לפני כלב או למוכרו לגוי, אבל באכילה בוודאי שנאסרים. וכן מעיקר הדין מותר למלוח בשר וגבינה יחדיו לצורך גוי או בהמתו. ומכל מקום המחמיר שלא לעשות כן לכתחילה תבוא עליו ברכה, ובפרט כשרוצה לחוש למראית העין. בשר שנפל למגירה שבמקרר ושעה שם עם חלב שנשפך למגירה, ויש ספק אם הבשר שעה בתוך החלב 24 שעות או פחות מזה, יש להתיר את הבשר והחלב באכילה לידי שטיפה היטב. אם רוצה לבשל הבשר לבדו או להרתיח החלב, יש אומרים שיש איסור בדבר, זה שמא שהה בתוך החלב 24 שעות ואז יש בחלב טעם בשר, וכן ההפך. וכאשר יבשל יעבור על ספק איסור תורה של בישול בשר בחלב, ויש שמקילין בזה לבשלו לכתחילה ואף באכילה מותר. אם נשפך חלב במקרר וכמות מסוימת ירדה לתוך המגירות, והירקות שהיו במגירה שהפו שם 24 שעות, יש להם דין של כבוש כמבושל, ואסור לאכול ירקות אלה עם בשר. מי שאכל כזית בשר וחלב כאחד, לאחר שנתבשלו ביחד, לוקה. מי שאכל כזית בשר וחלב כאחד, לאחר שנתבשלו ביחד לוקה, והיינו אף אם היה חצי כזית בשר וחצי כזית חלב, או אפילו רבע כזית חלב ושלושת רבעי כזית בשר, בשניהם יחד יש כזית, לוקה משום איסור אכילת בשר וחלב. יש אומרים שאין איסור בישול בשר בחלב אלא משום חשש שמא יאכל, וממילא כאשר מבשל בשר בחלב באופן שאין חשש שיבוא לאכול, וכגון שבודק אם יש במוצר שלפניו תערובת של בשר וחלב כדי להימנע מלאכלו, אין לאסור בזה משום בישול בשר וחלב. ויש חולקים ואומרים שמאחר שהוא גזרת הכתוב לאסור לבשל בשר בחלב, ממילא גם כשאין חשש שמא יבוא לאכול, אסור לבשל בשר בחלב, ויש לצרף סברה ראשונה כסניף להקל כשיש עוד סברה להקל.
ולכן לעניין מעבדה יש להקל כאשר יבוהר להלן כך שיש עוד צירופים בעזרת השם. יש מי שאומר שדרך בישול שאסרה התורה בבשר בחלב הוא רק שנותן הבשר והחלב בגדרה לאש שהוא דרך בישול, אבל אם נתן הבשר והחלב בכלי ראשון שאינו על האש אינו לוקה על הבישול שאין זה דרך בישול הרגיל, וממילא תערובת זו מותר למוכרה לגוי שאין איסור בזה אלא מדרבנן ולא אסרו אלא באכילה. ויש חולקים ואומרים שגם אם מבשל בכלי ראשון שהיה צולדת בו שאינו על האש, הווה בכלל האיסור שלא תבשל גדי בחלב אמו, וכן עיקר לדינה. אין לערות רותחים מכלי ראשון על בשר וגבינה, ויש אומרים שעירוי על בשר וגבינה יש בזה איסור מן התורה משום לא תבשל גדיל, לא תבשל גדי בחלב אמו, שעירוי מבשל כדי קליפה, ויש אומרים שעירוי אינו אוסר בבשר בחלב כדי קליפה אלא מדרבנן. ולדבריהם, אם עירו חלב רותח על בשר אינו אסור בהנאה ומותר למוכרו לגוי. ויש אומרים שעירוי ככלי שני ואינו אוסר בדיעבד כלל, ולדינה אין להראות רותחין על בשר וחלב בעין, אך אם עבו ועשו כן, יש להקל למכור לגוי שעירוי אינו דרך בישול שאסרה בו התורה גבי בשר בחלב. הנותן בשר לתוך חלב חם וחום שהיה צולדת בו שבכלי שני, אינו עובר על איסור תורה שלא תבשל גדי בחלב אמו, ואם נתן בשר בחלב רותח שבכלי שני בדיעבד הכל מותר, אך לכתחילה ראוי להיזהר שלא לעשות כן, שאף שכלי שני אינו מבשל, כל מקום יש אומרים שכלי שני מבליע או מפליט, וראוי לחוש להיזהר בזה לכתחילה. אבל בדיעבד מותר אפילו בלא קליפה, ובהדחה היטב מספיק, בדבר גוש רותח שמונח בכלי שני, שאומרים שיש לו דין כלי שני לעניין דיעבד, שאומרים דווקא בדבר לך, כלי שני אינו מבשל, שדפנות הכלים מצננות את מה שבתוכו, אבל דבר יבש וגוש שאין בו רוטב, וכגון אורז וחתיכות בשר או דגים דינם ככלי ראשון, ולדינה גם דבר גוש בכלי שני אינו מבשל, ולכן בדיעבד יש להקל בזה. יש מי שאומר שהמבשל בשר עם גבינה, אינו עובר משום בישול בשר בחלב מן התורה. שאין הגבינה בכלל חלב אמו, ויש חולקים וכן ניכר לדינה. יש רואים שאין איסור בישול בשר בחלב בתיגון ואינו אלא מדרבנן, ואינו תיגון בשמן או בשומן בלא אמצעות מים. ולדבריהם, אם תיגן בשר וחלב, מותר למכור את התערובת לגוי וכן בשר מבושל שנתבשל לבדו, שנתעורר ספק אם אחר כך תיגנו עם חלב או לא, יש להתירו בהנאה ולמכור לגוי ככל ספק הדרבנן, ולפי זה מותר לתגן בשר בחמאה לצורך חולה. ויש חולקים ואומרים שתיגון הווה בכלל בישול ואסור מן התורה. ולדינה לא יצא הדבר מידי ספק אם תיגון הווה בכלל בישול או לא, ולכן רק בצירוף עוד ספקות יש להקל, וכן בהפסד מרובה בשעת הדחק יש לסמוך על האומרים שאינו דרך בישול והווה רק בשר בחלב דרבנן ומותר בהנאה. אם צלה בשר בשיפוד יחד עם גבינה, יש אומרים שעבר מן התורה הלא תבשל גדי בחלב אמו, שצליה בכלל בישול. ויש חולקים ואומרים שאין בזה איסור אלא מדרבנן, אחר שאינו דרך בישול, ולא נאסרה הנאתו מן התורה, ומותר למוכרו לגוי. וכל שיש ספק נוסף בדבר, כגון שלא ניצלה שליש בישולו, כשהוא מאכל בן דורסה, יש להתירו בהנאה, והוא עדין לבשר מתוגן בחמאה, וכן אם צלה בשר בגדרה חלבית בת יומה, שהוא צלי כדר,
ואין בבשר 60 לבטל טעם החלב הבלוע בגדרה, מותר להרבות בגדרה עד שיעור 60 כדי לבטל האיסור. שאף אם נאמר שגם בצליה עוברים על איסור תורה שלא תבשל גדי בחלב אמו, והרי באיסורי תורה אין מבטלין איסור לכתחילה גם לאחר שנתערב. בכל מקום יש לצערי ספרד האומרים שבבלוע לק האיסור בישול מן התורה. אם בישל בשר וחלב בשמש אינו עובר מן התורה משום לא תבשל גדי בחלב אמו, אבל בוודאי שאסור לאכול מתערובת זו והכלי צריך הגעלה. כבר נתבהר שאם מלח בשר עם גבינה אינו אסור אלא מדרבנן, אך אינו אסור אלא באכילה ורק כדי כליפה, אבל מותר למוכרו לגוי. שאומרים שלכתחילה אין להתיר לבשל עוף וחלב שלא יתירו בזה בבישול והנאה אלא בדיעבד, אבל לכתחילה אסרו חכמים לבשל עוף וחלב משום מרית העין. ויש אומרים שמותר לבשל לכתחילה בשר עוף וחלב שלא אסרו בזה חכמים אלא באכילה, והעיקר להקל בבישול עוף וחלב לגמרי ובפרט לצורך רפואה ולעשות תרופה ולהניח ברטייה וכדומה, אבל אפילו לצורך חולה שאין בו סכנה, וכל שכן בהנאה לאחר שנתבשל שאין ראוי להחמיר לאבד ממון של ישראל. אף על פי שאם כבש בשר בחלב בכלי 24 שעות, הבשר והחלב נאסרו מדרבנן. בכל מקום כדירת בשר ששרו בתוך החלב צונן 24 שעות, ואחר כך שוב שרו בתוך הבשר 24 שעות, יש להתיר התפשיל. יש אומרים שאם הבשר והחלב נתבשלו יחד וחוזר ומבשלם שנית, אינו חייב על הבישול השני שאין בישול אחר בישול בבשר וחלב, אף בדבר לך. ויש חוקים האומרים שבבשר וחלב יש בישול אחר בישול, ויש אומרים שאם הבשר נתבשל לבדו והחלב נתבשל לבדו וחוזר ומבשלם יחד, יש בישול אחר בישול בשר וחלב, שבבישול השני מקבלים טעם אחד מהשני ונעשים נבלה. אבל בשר וחלב שנתבשלו יחד וחוזר לבשלם, אין בישול אחר בישול בבשר וחלב וכן עיקר. הגלים המפותמים על ידי תערובת של בשר וחלב, היינו שהחברות בארץ מקבלות את חומר הגלם מוכן, כמו אבקת חלב לבדה, ואבקה מכילה שומנים מן החי, ויטמינים וברזל, והמעבדות כאן בארץ מערבבים את שני החומרים, ועל ידי בישול בחום גבוה מאוד נעשים החומרים שוב לאבקה, ואבקה זו ממיסים לפני אופסת העגלות במים רותחים עד כ-80 מעלות לצורך מאכל העגלים. יש אוסרים בזה משום בישול בשר בחלב, וגם אוסרים את אכילת העגלים אחר שנתפטמו מאיסור, ולכן לכתחילה יש לעשות את כל זה בתערובת של שומן צמחי, או בתערובת על ידי כלי שני. המבשל בשר וחלב בין על האש ממש, בין בתנור חשמלי שיש בו גופי חימום, בין על הפלטה, בכל זה עובר משום לא תבשל גדי בחלב אמו. המבשל במיקרוגל בלי גופי השחמה, יש להסתפק אם עובר על איסור תורה שלא תבשל גדי בחלב אמו. ונפקא מינה לעניין אם עברו ובישלו בשר וחלב במיקרוגל ביחד, אם מותר למוכרו לגוי. הרוצה להשתמש במיקרוגל הן למוצרי חלב והן למוצרי בשר. ראשית דבר יש להבחין בין שני סוגי מיקרוגל המצויים כיום, יש כאלה שיש בהם גופי השחמה ואז דינם כדין תנור חשמלי רגיל, אך בתנורי מיקרוגל שאין בהם גופי השחמה, גוף חימום, ופועלים רק באמצעות קרינה, אם משתמשים במיקרוגל לצורך בישול או לחימום אך בשימוש תדירי,
באופן שהדפנות מגיעות לחום שהיה צולדת בו, יש לנהוג להכשירם על ידי ניקוי היטב ולהניח שם חצי כוס מים עם מעט חומר ניקוי אמה, וירתיחו את המים במשך כ-10 דקות עד שדפנות התנור יספגו מהמים, ואחר כך ינקו היטב את הזהה שבדפנות וישתמשו תמיד במיקרוגל באמצעות קופסה סגורה היטב, והתנור כשר למאכל לבשר ולמאכל לחלב בזך הזה. והתנור כשר למאכל לבשר ולמאכל לחלב בזכר זה, וכן הדין עניין הכשר המיקרוגל בפסח, והצלחת של הזכוכית שהמאכל בתוכה לדידן די לה בשטיפה היטב. כיור שנסתם משיירי מאכל, ייתכן שיש בנקב הכיור שיירי שומן ושיירי גבינה, כאשר יש בבת רק כיור אחד ורוצה לשפוך מים רותחים מכלי ראשון על פתח הכיור כדי להמיס את השומן ולגרום למים שיזרמו כתקנן, שומעים שלכתחילה אין ראוי לעשות כן מחשש לבישול בשר בחלב, ויש מקלין בזה, וכן הוא מעיקר הדין, וכיום שחומרי ניקוי חריפים מצויים בכל בית והחומרים גורמים לפגימה גדולה בשערי המאכל וגם מכלים את השיריים, ועל ידי כך הסתימה נפתחת, לכתחילה עדיף לעשות כן, וגם עדיף שלא ישפוך להדיה על השיריים אלא בצד. אולם עיקר הדין מותר להראות רותחין לפתח הכיור, בפרט כשידוע שיש שם שיערי עוף ולא בשר. יש נמנעים מלהראות מים רותחים לתוך פח אשפה או לתוך המשולש שבכיור שנותנים בו שיערי המאכל, שיש לחוש שמה יש שם שיערי שומן ושיערי גבינה, ועל ידי העירוי הבשר והגבינה התבשלו יחד. מכל מקום עיקר הדין אין בזה איסור, שהרי אין זה ברור שיש שם שיערי שומן וגבינה צמודים זה לזה. וכן אין זה ברור שהרותחים יגרמו לבליית טעם הבשר בגבינה או ההפך, שיש אומרים שאין עירוי מבשל כלל, וכן אין בישול אחר בישול בבשר בחלב. ואומנם ראוי להיזהר שלא לשפוך שמן רותח שתגנו בו בשר על חתיכות פיצה וגבינה שבתוך פח ההשפעה, שבשפירה זו גורם לבישול בשר בחלב. מותר לכבס מגבות שהשתמשו בהם בארוחה בשרית, יחד עם מגבות שהשתמשו מהם בארוחה חלבית, ואין לחוש בזה שבשל את שיערי השומן והגבינה יחד. מותר לבדוק חמאה תוצרת חוץ לארץ במעבדה כימית, אם יש בה תערובת של שומן וחלב, שומן וחלב, ואין לחוש בזה לאיסור במה שמתגן הבשר והחלב. וכן הוא הדין שמותר לבדוק שוקולד במעבדה כימית, לבדוק אם יש בה תערובת שומן מן החי בחלב. אף אם יש תערובת כזאת היא כבר מבושלת יפה ביחד ואין בישול אחר בישול. וגם אינו מתכוון לבשל בשר בחלב, וספק הוא אם ישנה תערובת כזאת או לא, וספק וזה ראשי הרי כדבר שלא מתכוון שמותר. נר חלב שמעורב בו גם חמאה, יש אומרים שמותר להדליק את הנר ואין לחוש בזה לאיסור בישול בשר בחלב, ויש חולקים. ולדין הכל שיש צירוף נוסף, חזה לצטרוף הסברה זו להקל, וכגון בנר של חלב עם חמאה שכבר נתבשלו יחד וקיבלו טעם אחד מהשני, הוא מדליק הנר, דשמה אין תיגון בכלל. ושמה אין תיגון בכלל בישול עניין בישול אחר בשר בחלב, ושמה אין בישול אחר בישול בבשר בחלב. וכן הדין בספק אם יש בנר תערובת של חלב וחלב או לא, תערובת של חלב וחלב או לא, שיש להקל להדליק הנר, ומותר להדליק סיגריה מן החי, מותר להדליק סיגריה מן הנר של חלב, וטוב שלא ידליק אלא מן הפתילה שבנר אלא מן השלהבת. חמאה שנתבשלה בגדרת בשר בת יומה, מותר להדליק בנר חנוכה, כיוון שאסור להשתמש לאורה ואין כאן הנאה, שמצוות לא להנות ניתנו,
וכל שכן שאין הדבר ברור שנאסרה בהנאה, כיוון שאין הבשר בעין, ורבים מן האחרונים סוברים שבאופן כזה יש להתיר בהנאה. ואין לאסור מטעם שנר חנוכה צריכה שיעור שתדלק לפחות חצי שעה, וכאן שאסורה בהנאה כתות המחתת שיעורה. וזה אינו, שפירוש כתות המחתת שיעורה אין הכוונה שכאילו אינו כלל, אלא הוא כמו שנפרח, ואם כן זה לא שייך אלא בלולה ושופח שצריך שיעור בגופם, אבל כאן אפילו נחשב כשהשמן נעשה. כטיפין דקים, הרי על כל פנים ראוי הוא להדליק כשיעור שאמרו חכמים. וגם איסור בישול בעת ההדלקה של נר חנוכה אין כאן, שאין בישול אחר בישול, וגם כיוון שאין הבשר בעין, אין איסור בישול, לכן יש להתיר. וטוב להחמיר איפה שאפשר. יש אומרים שאין איסור בישול בשר בחלב בדבר בלוע, ולכן אם בישל חלב בגדירה של בשר אינו עובר משום בישול בשר בחלב, ויש אומרים שגם בבלוע יש איסור בישול בשר בחלב מן התורה, ומעיקר הדין יש להקל. אך נכון לחוש לכתחילה לדברי האוסרים, אולם אם יש הפסד מרובה בדבר, יש להתירו בהנאה. ולכן גדירה חולבת בת יומה, לכתחילה לא יבשל בה בשר אפילו לגוי. משום איסור בישול בשר בחלב וכן להפך. ומכל מקום, מאחר שאין שניהם בעין, הבשר והחלב אין כאן אלא פליטת הכלי. בשעת הדחק ובמקום הפסד מרובה יש להקל בבישול ובהנאה, ומיוג שאין הכלי בין יומו, נראה שאין צורך להחמיר, ומותר לכתחילה לבשל בגדרה שאינה בת יומה עבור גוי, שאף על פי שחזל גזרו בגדרה של איסור שאיננה בת יומה, גזרה משום גדרה בת גזרה משום גזרה משום קדרה בת יומה, באיסור בישול בשר בחלב בחיי גבנה לא גזרו. יש אומרים שאם מבשל בשר בחלב או בשעה שהמוצר מתחמם או קלה ונשרף או מתבהר מן העולם, אין בזה איסור בישול בשר בחלב, ויש חולקים. אסור לבשל בשר בחלב אפילו שמבשל לצורך גוי, או לתת לכלב, אפילו עם השליחם אחר כך. ולכן מפעלים המכינים אוכל עבור בעלי חיים, שתם להקפיד שלא לבשל בשר וחלב יחד, אבל מותר להם לבשל נבלות וטריפות. וחזיר וחרצה בזה, כדי להכין מצרכי מזון לכלבים, כל שאין האוכל ראוי למאכל אדם, ואין לחשוש שמא יבוא לטעום. ובמאכל הראוי לאכילה אדם נראה בעזרת השם בהמשך. בשר שנתבשל בחלב ונאסר בהנאה אסור לתנו במתנה לגוי, אפילו אינו מכירו כלל, וכן אסור לתנו לכלב, כלומר שאסור לתן את התבשיל אף לכלב של הפקר, אף שאין לו הנאה ישירה מהבשר והחלב, וכן אסור להשליך תערובת זו לנער או לים שיש בו דגים, שתערובת בשר וחלב צריך שלא יהנה ממנה שום בריאה. ויש חולקים ואומרים שדווקא גבי חמץ החמירו שלא ליתנו אף לכלב שנפקר, מה שאין כן בשאר איסורים, בעיקר לדינה שגם בשאר איסורי הנאה אסור ליתן לכלב שנפקר. בכל מקום, אם הוא בגדר ספק אם הבשר והחלב נאסרו בהנאה, יש להתיר ליתנו לכלב שנפקר או להשליחו לים, וכן במקום שיש עוד צירופים יש להקל בכלב של הפקר. מי שנזדמן לו נבלה או טריפה ורוצה לבשלה כדי למוכרה לגוי, אין בזה איסור, ואפילו בשר חזיר שלא עשה תורה בישול אלא בבשר וחלב, אך הכלים בוודאי שנאסרו, וכל זה בנזדמן לו נבלה וטריפה ושאר איסורים. אבל בלאו הכי הרי אסור להסתחר בדבר איסור. בכל מקום אסור לבשל נבלות וטרפות בקיבוצים חילוניים שום מסייע בידי עוברי עבירה. מי שמצבו הכלכלי דחוק ביותר ואין לו מקור פרנסה אחר, יש להתיר לו לעבוד כטבח במסעדה של גויים ולבשל להם נבלות וטרפות, באופן שיזהר מלטעום מהתבשילים, וכן יזהר שלא לבשל בשר בגדרה חלבית בת יומה, וכן להפך. אבל אם אינה בת יומה יש להקל,
וסתם כלי גויים אינם בני יומן. ואומנם לכתחילה נכון מאוד להשתדל ולהתפרנס בדרכי היתר בטוחים, ורק כאשר אין לו כל מוצא אחר יוכל לסמוך להקל. ושומעים שאסור בישראל לבשל קירוב בלי בדיקה מתולעים, לצורך פועלים גויים שיש חשש שיבואו יהודים לאכול מהם. אבל אם הירקות מתבשלות בתבשיל של איסור או בגדרה של איסור במסעדה לצורך גויים שאין בו חשש שיהודים יאכלו ממנו, מותר לדבח יהודי לבשל לגויים ירקות המוחזקים בתולעים, ולא חשין השם הוא עצמו יבוא לאכול מזה. ויש חולקים ומתירים גם בתבשיל שאינו של איסור, שכל שמבשל במיוחד לצורך הפועלים הגויים אין לחוש שאוכל, וכן עיקר לדינה כסברה זו. עוף חי שנפל לתוך חמאה רותחת ומתה בתוכה, אף על פי שהעוף והחמאה אסורים באכילה אם אין 60 כדי ביטול, כל מקום העוף והחמאה מותרים בהנאה ורשאי למוכרם לגוי, וגם אין בזה איסור משום עבר מן החי, דרוטב עבר מן החי אינו אסור לבני נוח. ויש אומרים שאין איסור טעם כעיקר בבני נוח, וגם יש אומרים שלא שייך לאסור בהנאה מטעם עבר מן החי. בשר וחלב שנתבשלו יחדיו צריך לקוברן או להשליחם לבית הכיסא, ולא יתנם לגוי אפילו בחינם, לכן אסור לאכילם אפילו לכלב של הפקר. ואם שרפו גם אפו אסור בהנאה מן התורה, ואם נסו רק מדרבנן כגון שכבש או מלאך בשר וחלב, מותר למוכרם לגוי או לתנם לכלב. אם בישל חלב בגדרת בשר בת יומה או ההפך, החלב נאסר מפליטת הבשר. יש אומרים שהחלב נאסר גם בהנאה, שגם בבלוע עבר איסור בישול מן התורה. יש אומרים שאין איסור בישול בבלוע ובשעת הדחק או הפסד מרובה שיש להתירו בהנאה, והגדרה צריכה הכשר, שאומרים שהגדרה שבלעה מבשר וחלב מותר למוכרה לגוי בלי הכשר, אחר שאין הגוי מוסיף דמים על הבלוע. כדרה שהרתיחו בה חלב ביום ראשון בבוקר, וביום שני בבוקר טעו ובישלו בבשר, וספק אם עברו 24 שעות משעה שהחלב הרותח היה בגדרה או לא, העיקר להתיר מטעם ספק ספקה, שם ההלכה כרבנו תם וסיעתו שלנת לילה בלבד פוגמת, ואין צריך מעט לעט ושם העבר מעט לעט בין החלב לבשר, והבלה נותן טעם נפגם שמותר. חתיכת בשר שנפלה ליורה של חלב רותח וקיבלה טעם מהחלב ולא היה שיעור 60 ונאסרה, ונפלה חתיכה זו לתבשיל אחר של ירקות וסילקוה, והחתיכה נאבדה או שנשפך מן התבשיל באופן שאי אפשר לעמוד על שיעורו אם היה בתבשיל 60 כנגד אותה חתיכה או לא, לא הווה לא ספק דאורייתא ולחומרה. הווה לספק, לכן אם היה בתבשיל 60 כנגד אותה חתיכה או לא, לכן הווה לספק דאורייתא ולחומרה, יש כאן ספק שהוא מן התורה, ולכן יהיה אסור. בשר שנפל לתוך קדרת חלב שיצא לאש, ונאסרו שניהם מדין בשר וחלב, ואחר כך נפלה חתיכת הבשר לתוך קדרה שיש בה מרק ירקות ויצא לאש, אף על פי שגם המרק נאסר באכילה מפליטת הבשר האסור, אם אין 60 נגד הבשר האסור, כל מקום מותר למכור המרק לגוי חוץ מדמי האיסור שבו, ואת הבשר יקברו כדין בשר וחלב. איסור בישול בשר בחלב מן התורה אינו אלא כשנתבשל הבשר לפחות כשליש בישולו שהוא כמאכל בן דורסאי, אבל בפחות משיעור זה אינו אסור אלא מדרבנן, ולכן מותר בהנאה.
ויכול למכור התערובת לעקום. לכן אם נפלה חתיכת בשר לא מבושלת לתוך גדירה של חלב רותח הנמצא על האש, והבשר לא נתבשל כמאכל בנורסאי, מותר למוכרו לגוי, ואם בישל בישול גמור, חצי כזית בשר בחלב, יש בזה מחלוקת אם הוא אסור מן התורה או לא. ואם יצטרף לזה עוד ספק, יש להתירו בהנאה משום ספק ספקה. גדרה שהרתיחו בחלב, ולמחרת חיממו בגדרה זו מים, ובעוד המים רותחים על האש, נפלה לתוכה חתיכת בשר, והבשר שעה בגדרה זמן מועט עד שהוציאו, ולא נתבשלה אפילו כמאכל בן דורסאי, אפילו שהיה ברור שלא צברו 24 שעות מאז חימום החלב. חתיכת הבשר אסורה באכילה, אך יש להתיר את הבשר והחלב בהנאה, וכגון למוכרם לעקום. ואם יש ספק אם עברו 24 שעות, הבשר והחלב מותרים גם באכילה. בשר בחלב אסור לאוכלן אפילו שלא כדרך אכילתן, ולכן אין להקל לחולה שאין בו סכנה לקחת תרופות עשויות מתערובת בשר בחלב. אפילו אם מערב בהם דבר מר או פוסלם לאכילה, אם התערובת נפגמה מאכילה קודם שירבו בתוכה שומן וחלב, יש להקל. כל מקום נותן טעם לפגם מותר גם בבשר בחלב בדיעבד, ולכן גדרה שבישל בבשר ואחר כך מעט לעט עבר והרתיח בחלב או להפך, האוכל מותר באכילה כדין כל האיסורים המותרים בדיעבד בנותן טעם לפגם, והכלי יגעילנו ברותחין אחר מעט לעט. אך אם עבר או בישל בגדרה במזיד, אף שאינה בת יומה, אסור לו לאכול מהתבשיל, שום כנס. ואם נתבשל הבשר בגדרה הזאת, אחר לנת לילה אחד, וספק אם עבר עליה מעט לעט משעה שרתיחו בחלב, הוציאו משם, מותר מדם ספק ספקה. שם ההלכה כרבן אותם וסיעתו של לנת לילה פוגמת, שם העבר עליה מעט לעט. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.